אתם רואים? מתעכב. אז מה, זה לא אומר כלום. תגיד, למה את חייבת להיות כזאת שלילית כל הזמן? למה את כזאת תמימה? סך הכל אומרת שיכול מאוד להיות שהכל בלוף. בלוף או לא בלוף? אנחנו כבר כאן, לא? מי בסיבוב? בוא, בחיים שלי לא הבסתי מולטי מיליונר. גם היום זה לא יקרה. עוד קולה מישהו? כן. צ'אנס אחרון לפני שזה קר ודוחה? תכלס. אני לא התכוונתי לריב איתך. אני פשוט חושבת שאנחנו צריכים להיות זהירים. טוב, פשוט יש לנו גישה שונה לחיים, זה הכל. יכול להיות. עכשיו, אבל אבנר אמר שפעם היינו חברים טובים כולם את זה. את יודעת, אולי הסתדרנו גם אני ואת פעם. עוד סיבה לחשוד בהכל. סתם לא אמרתי כלום. בואי נשחק. השמינייה, עונה חדשה, ראשון עד רביעי ב-2:35.